שלום חברים, אהלן, מה נשמע? בעזרת השם, בעוד יומיים, ביום שלישי הקרוב, אנחנו פותחים סמסטר חדש של השיעור המקדים. השיעור הזה הוא שיעור בונוס שאתם מקבלים אותו לפני שהסדנה מתחילה. זה שיעור שאנחנו עוסקים בו ביסודות של העבודה, ביסודות של תהליך הריפוי ותהליך הטיפול גם. למה השיעור הזה חשוב? השיעור הזה חשוב כי אנחנו נוגעים בנקודות הכי בסיסיות של התהליך, שבמתקדמים לא נוגעים בהם. זאת אומרת, יהודה משתמש בהם על הדרך, אבל הוא לא עוצר ומתעכב להסביר כל דבר. כי אין לו זמן וזה בסדר. אבל מי שלא מספיק חזק ובקיא ביסודות האלה יכול ללכת לאיבוד. ולכן, עוד לפני הרבה שנים, פתחו את השיעור המקדים הזה. כשאני הייתי, משתף אתכם, כשאני הייתי בתחילת הדרך שלי בסדנה, בשנים הראשונות השיעור הזה נתן לי המון. כי בשיעור הזה קיבלתי דברים שפשוט היו חסרים לי, והתחברו לי הרבה חלקים בתהליך. לכן אני מאוד מאמין בשיעור הזה, ואני מאוד ממליץ לכל מי שיכול, כולם, אבל במיוחד לחבר'ה החדשים, שהם התחילו לפני שבוע-שבועיים את המתקדמים, וגם אלה שבסמסטר הקודם התחילו. בואו חברים, זה חשוב, יש כאן הרבה יסודות טובים, קריטיים, שבלי לדעת אותם, בלי להיות בקיא בהם ולשלוט בהם טוב, אתם תלכו לאיבוד, חבל. אז ממליץ בחום, זה שיעור כיפי, זה שיעור קליל, מ-3:15 עד 4, פעם אחת דנור מעביר, פעם אחת אני מעביר, בעזרת השם יום שלישי הקרוב אני מתחיל להעביר. אנחנו מתחילים מהנושא הכי בסיסי שלנו בתהליך, על הילד הפנימי, להבין אותו. מה זה הילד הפנימי? איך אנחנו מזהים אותו בתוכנו? איך אנחנו עובדים איתו נכון? כל מיני אנקדוטות ותובנות מאוד מאוד חשובות. מחכה לכם, אוהב אתכם, ביי ביי, להתראות.